לפתיחת טקס ההזכרה לאנשי השומר, אני מתכבד להזמין את סתיו יהלום ואריאל מרזוק להדלקת הלפיד. להורדת הדגל לחצי התורן, הקהל מתבקש לעמוד. לקריאת האזכור של יצחק בן צבי, אני מזמין את מר יעקב יניב, מנכ"ל יד בן צבי. אזכור שכתב הנשיא השני למדינת ישראל יצחק בן צבי ובעצמו ממקימי ארגוני בר גיורא וארגון השומר. יזכור עם ישראל את בניו, אנשי בר גיורא והשומר, אשר חרפו נפשם על תחיית רוח הגבוהה בישראל, פילסו הדרך לפני אנשי ההגנה, מגיני תל חי ומתנדבי הגדודים העבריים, אשר שימשו יסוד ליצירת צבא הגנה לישראל. יזכורו בנינו ובני בנינו אחרינו, שאלמלא קפיצתם הנחשונית של הראשונים, לא היינו זוכים לראות במו עינינו בקום צבא הגנה לישראל. לא היינו זוכים לראות בהגשמת מיטב שאיפותיהם של חברי השומר, בתקומת מדינת ישראל ושיבת נדחי ישראל למולדתם. יהיונה מעשה אבות, סמל ומופת לבנים לדורות הבאים. אל המסע הזה יוצאים בעקבות אנשי העלייה השנייה. מה הביא אתכם לטיול? ראינו את הסיור באינטרנט ומאוד סקרן אותנו. היה נראה לנו שזה סיור מוצלח ויפה. אני מראש פינה, מהעלייה הראשונה. מה הביא אתכם לטיול? אתה צריך לשאול אותנו מי הביא אותנו, זה ציפי ועודד. שהסיפור של הפעם, ותכף הוא יורחב, אבל הסיפור של הפעם הוא בית הרצון להקים את כן, הידיעה שיש התאספות עכשיו בגליל כדי להקים את השומר, או יותר נכון להכריז על מעבר או על סיום עידן בר גיורא ומעבר לעידן השומר, אבל כמובן שאנשי העלייה השנייה הירושלמים שצריכים ללכת לגליל, שזה רחל ינאית, בן צבי ויצחק, בן צבי וחבריהם, כשהם הולכים לגליל, כי רוב החבר'ה בגליל ושם באמת עומדים להקים את השומר באותו פסח, תרס"ט, 1909, הם הולכים ברגל לגליל. יגאל אלון אמר בזמנו שעם שאין לו עבר, אז העתיד שלו לוט בערפיל. וזה מאוד חשוב, אני חושבת שאני יודעת את השורשים שלהם, ובכלל, אני חושבת שאני כאישה, מניה שוחט ורחל ינאית בן צבי, שתי נשים חזקות, עוצמתיות, פורצות דרך, שככה, אני חושבת שזו זכות לצעוד בעקבותיהן במסלול שבו הם צעדו. ולחוות את ההיסטוריה שהן חוו. הם יוצאים לירושלים ויורדים במורד, כן, עם מוצא ככה ולאבו גוש. זה אבו גוש הם נזכרים שפעם הקודמת שהם היו באבו גוש, הם היו ככה רעבים ועייפים, הם עצרו ליד המנזר. חומוס עוד לא היה, אבל אנשי המנזר הוציאו להם תימוקים. אז לכן תכף נחלק תימוקים כדי שקצת נרגיש את המסע. עצרו בלוד למנוחת לילה, משם הם ממשיכים בפתח תקווה. ליפו, יעלו על הספינה לחיפה, ומשם כבר ילכו ברגל אל המושבות סג'רה, ואחר כך להקים בכפר תבור, סג'רה הם יהיו בלב הסדר, כפר תבור להקים בהמשך הפסח, בסוף הפסח את ארגון השומר. אתמול סיפרה לי מאיה קדם שיושבת איתנו כאן בסוף האוטובוס. לא רק שהייתה אוזן קשבת, היכולת שלה לקבל כל אדם כמות שהוא, זאת אומרת, דברים שאנחנו חושבים שלא יסופר ולא ידובר וזה משהו נורא והיום, אצלה זה התקבל לגמרי טבעי, נו טוב, הוא כזה, זה בסדר. ולכן היא שימשה כותל מערבי לכולם. מאיה היא ביתו של צבי נדב, אנשי בר גיורא והשומר, וגם בנה. נועם נמצא כאן, זאת אומרת דור שני ושלישי. שמי דיאנה וולקוף, אני מצאצאי משפחת קוראקים. הסבתא שלי קוראקים, היא יצאה מכאן, ירדה לארגנטינה עם ליאב ברוורמן שנולד בצפת ועבד כאן בקבוצה של הארבע.
בהתחלה, ב-1890 אולי. אני חזרתי לארץ. ואני לאט לאט אציג, יש פה מה שנקרא, כולכם שתולים, כולכם יש לכם קשר, אני בטוחה. אנחנו הוזמנו על ידי יד בן צבי, כיוון שאני הנכדה של בן צבי. נינה גרי, אני פה בגלל אשתי. ורון מיבר, שהיא הנכדה של מניה וישראל שוחט. השיר פה שיר מאוד קטן על שיר הבצל, שיש לו איזה 14 בתים שכתבו ילדי כפר גלעדי על הבצל שהיה להם בשדות. היום בצל, מחר בצל, היום בצל, מחר בצל, בוקר וערב בצל, בוקר וערב בצל. עד שורה אני עוד שתיים, כמו אבקר רגליי, ולקץ לבצל. אני רוצה לספר משהו קטן על מניה. מותר? תראי. כן. אבא שלי הכיר את מניה והתייחס אליה, הוא היה בגדוד העבודה, כבר מהצעירים, אבל התייחס אל מניה כאימא. והכרתי, אני כילדה זוכרת את מניה בביתנו, אבל הוא לקח את אימא לכפר גלעדי להציג אותה. לקבל את האישור של מניה, שזאת בת הזוג הראויה. על ערש דווי, מניה שכבה בתל אביב. זה היה שנת 60, אני הייתי בקיבוץ וקיבלתי מכתב מאבא. אבא נסע לראות את מניה בימיה האחרונים. והוא תיאר בכמה מילים. לא הבאתי היום את המכתב, נתתי אותו דווקא לפנינה גרי, עם השורות האלה המרגשות. אבל לא יום רגיל הוא בחווה, הכל עסוקים וטרודים, ניכרת תכונה רבה לקראת האספה הראשונה של השומר. סך ליגת בלחישה, עוד מעט יבואו מניה וישראל, ואני כה משתוקקת לראותם. הנה מניה, הרי כבר הייתיה בגולה, נפגשנו בירושלים, ועכשיו נראית לי אחרת. איתנה היא מניה, כל שריר בפניה ובידיה אומר חוסן, ועיניה הגדולות והבהירות, חלום ודמיון וטוב לב נשקפים מהם. מושטות שתי ידיה בבת אחת לקראת כל חבר וחברה. אף אני ניגשת אליה, וטוב לי שאוחזות גם בי שתי ידיה החזקות והרקות. ושוחט, אמנם גם הוא יליד הגולה וממנה בא, ופניו וטלטליו שחורים כשל בדואי בן המדבר. הגלילים גיבורי החיים, סיסו ושמחו יומם בלילים. הילו הגלילים גיבורי החיים, סיסו ושמחו יומם בלילים. בחשכת הלילה עולה כל חליל, שירו ישביע שומר הגליל. גיבלו הגליל, הגליל, אתה גלילי, גילו הגליל.